ראשית, אני רוצה להודות לך, חבר הכנסת גדעון סער. חברים, כפיים, זה לא מובן מאליו. ביום כזה שמגישים רשימות למועצות המקומיות ובלחץ שנמצא חבר הכנסת גדעון סער לפנות מזמנו ולנסוע לכאן למכללה למינהל בראשון ולכבד אותנו בנוכחותו בחלקת אלוהים הקטנה שאנחנו ניסינו כאן לפתוח, לזרוע איזה זרע קטנטן. תודה רבה. חברות וחברים יקרים, אורחות ואורחי דין, שלום לכולם. הימים האלו בשנה, בין ראש השנה ליום הכיפורים, עשרת ימי התשובה, הם ימים הידועים במסורת שלנו כזמן לתיקון ותשובה. רב השיח שאנו מקיימים כאן היום, בעיתוי המיוחד הזה, ממחיש את ההזדמנות הנתונה בידינו בעת הזאת, ואת מה שחשוב שכולנו נקדם, בואו נדבר, בואו נגיע להסכמות. המחלוקת הציבורית העמוקה, שמשסעת ומטלטלת את החברה הישראלית, כבר כמעט 9 חודשים, היא ללא ספק מהקשות ומהמורכבות שידענו כאן. אפילו על שמה של נשוא המחלוקת לא הצליחו הצדדים להגיע להסכמה. הרפורמה המשפטית, כפי שקוראים לה תומכיה, או המהפכה המשטרית, כפי שמגדירים אותה מתנגדיה. 9 חודשים של ויכוחים, דיונים, עימותים ומחאה ציבורית גוברת, וגם היום אין מי שיודע לומר מתי ייראה האור בקצה המנהרה. המחלוקת סביב מערכת המשפט הפכה כבר מזמן לדיון ציבורי רחב בהרבה, החוצה את גבולות השיח המשפטי. זוהי מחלוקת סביב דמותה של המדינה, על העתיד שצפוי לה, על הערכים שצריכים להנחות אותה, על המרקם, מרקם היחסים העדין שבין שבטיה. מחלוקת מהקשות שהציפו נושא חשוב, הנוגע לליבת העשייה שלנו כולנו כמשפטנים, מידת האמון הרוכש, שרוכש הציבור הישראלי למערכת המשפט שלו, האם הצעדים שתוכננו במסגרת הרפורמה יתרמו להגברת האמון בבתי המשפט, לאחר מספר שנים של שחיקה מתמידה, כפי שטוענים מצדדי הרפורמה. או דווקא יפגעו במעמדם של בתי המשפט ובמידת עצמאותם ולכן גם באמון בהם כפי שחוששים מתנגדי הרפורמה. על רקע המחלוקת הקשה והנוקבת הזאת שווה ועולה שאלה חשובה ומשמעותית. מהו התפקיד הלאומי והמקצועי שלנו? ציבור אורחות ואורחי הדין, בעת שהמחלוקת הזאת ניטשת במלוא עוצמתה. כיצד מצופה מאיתנו לנהוג, והיכן מצויה תרומתנו הגדולה ביותר בעת הזאת, למדינה, למערכת המשפט ולחברה? הבחירות האחרונות ללשכת עורכי הדין, אשר לראשונה זכו לעניין ציבורי קורב, שיקפו גם הן הציפיות מאיתנו כאנשי מקצוע שלא לעמוד מנגד למול המחלוקת הקשה. ואכן, אם הייתי נדרשת לתמצת לשתי מילים את מהות המחויבות שלנו בעת הזאת,
את הייעוד המרכזי שלנו בשעה לאומית מורכבת כזו, הייתי בוחרת בצמד המילים הסכמה לאומית. המחויבות שלנו כאורחות וכאורחי דין היא לאפשר ואף להוביל שיח אמיתי, פתוח ונוקב, המבטא רצון ממשי לנסות ולהגיע להבנות ולהסכמות סביב הסוגיות שבמחלוקת. זהו שיח חוצה דיסציפלינות, בין משפטנים באקדמיה למשפטנים בפרקטיקה, בין מגזר ציבורי למגזר פרטי, שהבסיס שלנו ברור לכולנו, מוכרחים לדבר ומוכרחים למצוא דרך להסכים. הסכמה לאומית היא הבסיס שאיתו ניתן להמשיך הלאה, אל מול כל האתגרים שמצפים לנו, ושמענו את זה כאן במושב שהיה הראשון בפתח היום הזה. אל מול כל האתגרים שמצפים לנו, ובוודאי לנוכח האיומים הביטחוניים, אך גם ההזדמנויות המדיניות. את השעות הקרובות שהתחלנו לפני שעה וחצי, בחרנו להקדיש לטובת הסוגיה החשובה הזאת, תחת הכותרת לאן הולכים מכאן. נדמה לי שלאחר 9 חודשי מחלוקת, חודשים של הקצנה ופילוג קשים, הגיעה עת שהתשובה לשאלה הזאת, לאן הולכים מכאן, תהיה לכל הפחות מכאן הולכים ביחד. אני מודה לך עורך דין חסקי, ממלא מקום יו"ר המחוז, ולפרופסור שחר ליפשיץ מאוניברסיטת בר אילן על הובלת הרב שיח הזה. אני מודה לך שוב חבר הכנסת גדעון סער שכיבדת אותנו בנוכחותך בחלקת האלוהים הקטנה של החברים שיושבים כאן ממחוז מרכז וצופים בנו כרגע. אני בטוחה שתהיה שותף מלא לשיח ולניסיון להגיע להסכמות. במושב הקודם ככה ליקטתי מהדוברים איזה 3 מילים שחזרו, כללי משחק לריב. אז מהעולם האישי שלי של דיני המשפחה, וזה ככה לא כתוב, זה ככה עלה לי מלאחר הדברים שנסו הדוברים, אני נזכרת שפעם הייתי בטיסה, בראשית דרכי כעורכת דין, בטיסה לחול, וישבה לידי יועצת זוגית, שבאה לארץ מארצות הברית לתת כמה הרצאות, ואמרתי לה, תראי, ניסיתי לפני 2-3 שנים, אני אישה דעתנית וחזקה, בעלי עורך דין דעתן, התמחה בעליון, ישב כמתמחה באחד ההרכבים המורחבים, ורבים, אין מה לעשות, רבים ומתווכחים, וכל אחד מאמין בדרכו, אבל גם אוהבים, ויש לנו תא משפחתי אחד. איזה טיפ את יכולה לתת לי בדקה לזוגיות? אז היא אמרה לי, כללי משחק לריב. כללי משחק לריב בזוגיות. ואמרתי לה, מה הכללים? והיא אמרה לי דבר שבהתחלה הרתיעה אותי, והיא אמרה לי, תראי, כשיש 2 צדדים חזקים, מישהו צריך לפברק שהוא חלש. ואמרתי לה, תסבירי. והיא אמרה לי, מישהו צריך לקחת את תפקיד המתפשר. אבל זה לא באמת כי הוא מתפשר, כי שניכם יודעים שזה רק כלל משחק. אבל זה מאפשר ללכת אחורה ולהתחיל להקשיב לצד אחר ולדבר. אז הנה, בטח צופים בי ובעלי יאשר את זה, זה לא שזה נראה, אבל אני המפשרת בבית, אבל... אבל שנינו יודעים שאני לא המתפשרת. אז הנה, הצלחתי להעלות חיוך. ואני מקווה שעם החיוך הזה נמשיך הלאה, ותודה רבה. זאת הבעיה אצלנו,
כולם מוכנים לפשר, אבל אף אחד לא מוכן להתפשר. אז נמצאת את זה בסוף רומי, ותודה על הדברים הטובים. אז אני רוצה להתחיל בנימה אישית. בתור ראש המרכז למשפט יהודי ודמוקרטי באוניברסיטת בר אילן, קיימנו לפני הבחירות האחרונות סדרת פגישות בנושא המשפט לקראת הבחירות, ויצא לי לנהל את השיחה עם השר גדעון סער, ולמרות הכללים שמראיינים צריכים להיות מאוד אובייקטיביים וניטרליים, מאוד נשבטתי בדברים של השר לשעבר, כי כל הדוברים באותו כנס היו שהציגו עמדות מאוד אורתודוקסיות כאלה, או שצריך פחות או יותר לנתת את מערכת המשפט ולבנות אותה מחדש מהיסוד, או שאסור לגעת בשום דבר. מי שמכיר שיח דתי, אז כל דבר זה יערק ועל יעבור, או אפילו בשעת השמד, אז זה לא רק שלושה, אז יש דבר כזה שנקרא שרוך הנעל, אפילו את שרוך הנעל אסור לשנות. והשר סער בא ואמר, יש דברים שצריך לשנות, אבל צריך לדעת איך, מה לעשות ואיך לעשות, ואיך לעשות את זה בדרך מתפתחת. וגמרתי את הדברים ואמרתי, וואו, בעולם שכל כך אוהב משפטים קצרים, איך אפשר יהיה להעביר לציבור שיח מורכב כזה? אז בזה רציתי לפתוח. היום, אחרי 10 חודשים טראומטיים, מה במהות אתה חושב שצריך לתקן, ואיך אתה חושב שנכון לנהל את זה כדי שזה באמת יקרה? תודה על ההקדמה, ודעותיי לא השתנו. העמדות שלי, הצגתי אותן וביצעתי אותן, והצגתי אותן גם בהסכם הקואליציוני בפעם הקודמת. צערי, כהונת הממשלה הייתה מאוד קצרה, אבל אני רוצה לומר מה הדגשים, מה הדברים הכי חשובים. קודם כל, הדבר החשוב ביותר, במרחק מכל דבר אחר, חוק יסוד החקיקה. כי חוק יסוד החקיקה, איך אמרתם, כללי משחק לריב. חוק יסוד החקיקה מאגן את המעמד הייחודי של חוקי היסוד, קובע את העליונות הנורמטיבית שלהם. ברגע שיש לחוקי היסוד גם מאפיינים ייחודיים מבחינת הליכי החקיקה ומבחינת התוכן, אז גם אפשר להגן עליהם מפני הביקורת השיפוטית, וזה מייצר, המכלול הזה מייצר את כללי המשחק שבאופן טרגי החברה הישראלית לא ידעה לעשות במשך 75 שנה, לא לחוקק חוקה, אבל גם לא לחוקק חוק יסוד החקיקה. בגלל זה הגענו לאן שהגענו, ואני רוצה לחדד שגם אם מחר בבוקר ההפיכה המשטרית הסתיימה, והכל מאחורינו, אנחנו עדיין יושבים כחברה על 10 טון TNT, על חומר נפץ, והוא יתפוצץ. רק שאלה של מתי. ולכן אנחנו חייבים להגיע להסכמה לאומית על כללי המשחק עצמם. זה הדבר הכי חשוב. מעבר לזה, היו שורה של דברים, חלקם הספקתי לעשות, חלקם לא הספקתי לעשות. בנושא הוועדה לבחירת שופטים, אני בעצם את מה שהאמנתי בו עשיתי. פעם ראשונה את כלל ההכרעה של 7 מ-9 לפני 15 שנה שחוקקתי, והוא עומד על תילו עד היום, ואפילו עכשיו חושבים שזה רעיון טוב להרחיב אותו. הדבר השני שהעברתי לפני שנה וחצי בקונסנזוס בוועדה לבחירת שופטים, שימוע פומבי בבחירת שופטים לבית המשפט העליון. ובהסכמת השופטים נמנעה רק חברת ועדה אחת, דבר שקודם לכן היה דמיוני. ואני רוצה להדגיש שכשניסיתי להכניס את זה להסכמים הקואליציוניים, יש עתיד התנגדה. זאת אומרת, מצאתי את הדרך לעשות את זה דרך הוועדה לבחירת שופטים. אינני מאמין שאיזשהו שר משפטים בעתיד יבטל את זה. ואז בעצם השגנו את שני הדברים העיקריים. ב7 מ-9 השגנו את הצורך להגיע לפשרות, את הצורך... היית מרחיב את זה גם בתוך נמחות? תכף נגיע לזה. הצורך להגיע לפשרות מביא למגוון, בסופו של דבר, בבחירת בשופטים שנמצאים, ואנחנו רואים את זה היום, שזה הולך ומתקדם. והדבר השני זה השקיפות,
בהליך הבחירה שבאה לידי ביטוי בשימוע הפומבי, והופכת הופכת את הדבר הזה בערכת השיפוט העליונה לדבר שהציבור הוא חלק ממנו, והשקפת העולם המשפטית והשיפוטית היא חלק לגיטימי בתהליך. ובגדול, אם היית שואל אותי, אין צורך לעשות שינויים נוספים בהקשר הזה, אבל במסגרת הסכמה רחבה אפשר לדון גם בדברים אחרים. לא הייתי משנה את הרכב הוועדה במובן של שמירת הרוב המקצועי בתוך הוועדה. בזה אני מאוד מאמין, גם מהניסיון שלי, פעם אחת כיושב ראש הוועדה לבחירת שופטים, ופעם שנייה כחבר הוועדה לבחירת שופטים 10 שנים קודם. עכשיו יש דבר שלישי שדיברתי עליו, היום הוא מאוד טעון, אבל אני דיברתי עליו וגם המלצתי על נוסחה. ואם הממשלה הקודמת לא הייתה נופלת, גם הייתי מעביר גם את זה. אני הצעתי את הסמכות של היועץ המשפטי לממשלה בעניינים של העמדה לדין וחקירה של ראש הממשלה, של השרים, למען הצדק הצעתי גם יושב ראש האופוזיציה, להעביר לפרקליט המדינה, אבל כדי לאזן את התביעתיות המובנית שיש בתוך הפרקליטות, אני הצעתי שיהיה טריומווירט של שופט בית משפט עליון לשעבר, יועץ משפטי לממשלה לשעבר וסנגור פרטי, שהם יקבלו, הם יאשרו, איפה שהיום היועץ המשפטי לממשלה מאשר את זה, הם יהיו הסמכות המאשרת ברוב דעות. ואז אני גם פותר את בעיית הקובעים, בעיניי, הגדרתי את זה בעבר, ניגוד העניינים המובנה בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, אבל אני עושה את זה בצורה שהיא לא מביאה לתביעתיות יתר. היום אנחנו נמצאים במצב מאוד רגיש, גם בגלל כל ההפיכה המשטרית, גם יש ראש ממשלה שהוא מתנהל הליך פלילי בעניינו. אני לא חושב שהיום להיכנס לזה, זה הדבר הראשון שצריך לעשות. אבל אני עדיין מאמין בתפיסה הזאת, וכל השאלה לשם מה אתה עושה את זה, האם אתה עושה את זה למען אינטרס כזה או אחר, או האם אתה מחפש פתרון לעניין עצמו. 4, הצעתי חוק יסוד שעבר בקריאה ראשונה, לפני פיזור הכנסת, של זכויות בהליך הפלילי, חשודים, נאשמים, נפגעי עבירה, מאוד חשוב. 5, הצעתי תהליך של דפליליזציה שמוריד דרמטית את כתבי האישום במערכת, והופך הרבה מאוד עבירות פליליות לעבירות מנהליות, שלא צריך לנהל עליהם הליכים, תשלום כנס. זאת הייתה מפת הדרכים שלי, ואגב, הפצתי תזכיר חוק, שגם העברתי אותו לשר המשפטים הנוכחי, לצערי, בשלב זה הממשלה הנוכחית לא מקדמת את זה. אני חושב שאלה הדברים העיקריים, אלה הבעיות העיקריות, והנושא הזה של הדפליליזציה הוא רק אחד מהנושאים שהצגתי כדי להוריד את העומס במערכת, ובאמת שהמשתמש הקצה, שזה האזרח, ייהנה משירות יותר טוב. אז קודם כל אני מודה לך על תשובה ארוכה, מפורטת, שממש נותנת לנו ויז'ן שלם. אני רוצה לשאול אותך שאלה אחת על העבר, ושאלה אחת על העתיד. אז לגבי העבר, אז אתה אומר שאת הנושא של השינויים ביחס תביעה יועץ, היית מגיע להם, אבל זה לא סוד שלגבי חוק יסוד החקיקה, אתה כן חשבת שצריכה להיות שם גרסה מסוימת של פסקת התגברות, ושהייתה איזושהי התנגדות מאוד גורפת של חלק מהשותפים לממשלה הקודמת. האם אתה יכול קצת להסביר למה זה לא קרה? וגם האם בכל זאת זה לא מעיד על משהו יותר עמוק, על מערכת שעד שלא מנערים אותה לא מוכנה לעצמה, להשתנות בעצמה? אני הוכחתי שאפשר לעשות שינויים בדרך מסוימת, ואני רוצה להסביר, ואני אגיע גם לנקודה שלה. אני הצגתי את הרעיון של שימוע פומבי בכנסת ה-16. זה לקח לי כמעט 20 שנה לבצע את הדבר הזה. זה תהליך. אם מישהו היה אומר לי ששופטי בית המשפט העליון בוועדה יסכימו לזה,
הייתי אומר שזה דמיוני, אבל בסוף הם הסכימו. השבעה מהתשעה, אני הצעתי את זה עוד שהייתה מחלוקת בין השרה לבני והנשיא ברק על מינוי פרופסור גביזון. והצעתי לשרה לבני, אמרתי לה, ככה תפטרי את העניין. ואם לא, את לא תמני, אף שופט. היא אמרה לי, אני לא עושה דברים כאלה. מה קרה? היא לא מינתה אף שופט. הצלחתי לקדם את זה כחבר כנסת בהצעה פרטית מהאופוזיציה בתקופת פרופסור פרידמן. אז גם כן. אבל למעלה מ-80% מהכנסת תמכו בזה. זאת אומרת, זה לוקח שנים, זה תהליכים, זה גיבוש הסכמה רחבה בכנסת ובציבור, ואפשר לעשות את זה. ואותו דבר, חוק יסוד החקיקה הוא באמת אגוז קשה. והיום תראה שהדבר הראשון שראש הממשלה מתנער ממנו זה פסקת ההתגברות. זה לא שזה לא יכול היה להיות חלק מאיזושהי קונסטרוקציה, אבל מה שקרה, צריך להבין מה קרה לעומק. השיטה האגרסיבית והברוטלית של הממשלה הנוכחית, היא מרחיקה את האפשרות לעשות שינויים במערכת המשפט. היא לא מקדמת שינויים במערכת המשפט, היא מחזקת את הקבוצה שהם, מה שאני תמיד קראתי, נטורי קרטה של המערכת, שאסור לעשות שום דבר, ואסור לגעת בשום דבר, אפילו למה שהם הסכימו אתמול, הם היום מתנגדים, כי... וזה גם חלק מחשדנות, וחשדנות, אפשר להבין אותה גם. אז כשאתה הולך לעשות חוק יסוד חקיקה, יש ראייה של מכלול. אם אתה קובע, למשל, רוב מיוחס לביקורת שיפוטית, לא בטוח שאתה צריך גם פסקת התגברות. לא צריך שלייטס על חגורה. צריך לנסות ללכת למשהו מאוזן, מתוך הבנה שאם לא נפתור את הסוגיה של כללי המשחק בדמוקרטיה הישראלית, אנחנו נתרסק כחברה. ואם לא נתרסק עכשיו, אנחנו נתרסק, אנחנו נתרסק בעתיד, זה בוודאות מוחלטת, כי אנחנו חברה בלי הסכמה על כללי משחק. ופה צריכה להיות התעלות של מנהיגות שמבינה את הפער בין העיקר והתפל. חוק יסוד החקיקה הוא העיקר. עילת הסבירות, בסדר, יכולות להיות דעות שונות, יכולות להיות תפיסות שונות, אבל זה העניין שהממשלה בשנתה הראשונה הביאה בנושא מערכת המשפט, זה אפילו לא מקום 20 בסדר העדיפויות. שר, אני חושב שמה שאתה אומר הוא מאוד מאוד חשוב, והוא חשוב גם לממשלה ולביקורת המאוד חשובה שלך על מה שהממשלה עשתה, אבל בא בעת לאותה פנטזיה שחלק מהמחאה אומרת של גניזת החקיקה. מה שאתה אומר בצדק זה גניזת החקיקה, רק תחזיר אותנו בדיוק לאותו בעיה שאין כללי משחק, ולכן רציתי לבקש ממך... לא, אבל לא הובא חוק יסוד החקיקה. נכון, אני בקדנציה הקודמת, אני חושב שקרין הייתה חברה בוועדה אז מטעם מפלגתה. אני ידעתי שהסיכוי שלנו שואף לאפס, כי היינו קואליציה של 61 עם פערים אדירים בתוכה. אבל בכל זאת עשינו את הניסיון הזה מתוך הבנה שזה הנושא הכי חשוב. אז איך... למה הלכה הקואליציה הנוכחית? אתה לא צריך אותי, אגב. אומר את זה נתניהו. אצל אילון מאסק, הוא אומר, אני חשבתי שזאת הצעה רעה, שהיא מפרה את האיזון לצד השני. אז אם נתניהו אומר את זה, אני לא צריך להוסיף עוד ארגומנטים מעבר לזה. הייתה פה הצעה ברוטלית של פירוק כל האיזונים והבלמים ושל העברת כל הכוח לרשות אחת, הרשות המבצעת, שדה פקטו היא גם כבר שולטת כמעט לחלוטין ברשות המחוקקת. ולכן זה הביא לריאקציה אדירה של הציבור. צריך להבין את זה. כי הציבור באינסטינקטים נכונים הבין שפה עוברים לסוג אחר של משטר. אגב, אני אמרתי את זה לפני הבחירות, שהסכנה היא מעבר לסוג אחר של משטר, אם יהיה להם רוב. לכן השאלה, האם רוצים רפורמה? רפורמה תמיד מתבססת, to reform, אתה מתקן את הקיים. אתה מתקן, כל שמרן הוא בעד תיקונים, כי השמרנות רוצה לשמור על מה שקיים ולעשות אדפטציות. זה לא לרסק את הכל. ומה שעמד עכשיו זה לרסק את הכל. ואז זה מביא גם
לתגובת נגד מאוד קשה. הדרך היא דרך אבולוציונית ולא רבולוציונית. סרסר, אני יודע שאתה מאוד עסוק היום, ואני ממש ממש... אני כבר פה, אז אני מוכן לענות לעוד כמה שאלות. אז אולי לסיום, תגיד לנו גם משהו אופטימי. אנחנו הבנו שהמצב הוא קשה, הבנו מה צריך להיות, אבל אתה גם איש מעשה. אז איך עושים את זה? איך, לא רק מה צריך לעשות, אלא איך עושים מזה, לאן אנחנו הולכים מהמצב הזה? צריך להיכנס לשיח על בסיס לא כוחני. מתוך הבנה שגם לא משנה איזה ממשלה תהיה בעתיד. נניח שיהיו חילופי שלטון, ואני אהיה בממשלה הבאה, אוקיי? זה לא כל כך דמיוני. אבל עדיין אני ארצה, מתוך ראייה של עמוקה של החברה הישראלית, שיהיו כללי משחק שיקבעו בהסכמה רחבה ככל שניתן, לא על בסיס קואליציוני צר. וצריך להבין את זה, שזה אינטרס לאומי, ויכול להיות שמתישהו אנחנו באיחור, אפילו לא איחור אופנתי, כי זה איחור של 75 שנה, גם אנחנו נגיע למסקנה הזאת. תודה רבה. נאחל שנה טובה וחתימה טובה לכולם. תודה רבה.